חדשות ספורט יום שבת 18 ביוני משחקי ידידות בתקופה הקרובה והסופרקאפ הצרפתי אז ב-30 ביולי בסמי עופר בחיפה טוטנהאם מול רומא ב-31 ביולי בבלומפילד הסופרקאפ הצרפתי פריס סן ז'רמן מול נאנט וב-7 באוגוסט משחק ידידות בבלומפילד בין אתלטיקו מדריד ליובנטוס התעמלות אומנותית אטמנוב זכתה במדליית הזהב בקרב רב הישראלית. כל הכבוד לה על ההישג האדיר והעצום הזה. כדורסל, וויל ביקין צפוי בסבירות גבוהה לשחק בפנרבחצ'ה. כדורסל, גולדן סטייט זכתה באליפות ה-NBA אחרי שניצחה בסדרה 4-2 את בוסטון, וגולדן סטייט זכתה באליפות ה-NBA עם ניצחון בסדרה 4-2 על בוסטון בגודל סט היא אלופת ה-NBA. עד כאן חדשות ספורט, שבוע טוב לכולם, בשורות טובות, המון בריאות ולהתראות.